מביך. פותחים אותם, פותחים. פותחים. יואו, למה כולם תמיד לוקחים לי? קוראים לו בילי נינג'ה. איך הם מעזים? איך הם מעזים לשחק את האחים שלי? נו הילר. אה, יופי, מעולה, מדהים. מרזוש. רגע, אנחנו לא מחכים לקרן? עושים סיבוב אחד והיא תחזור. עושים סיבוב ואז... אם אנחנו כאן בהגנה, יש סיכוי שגם נצליח באמת לנצח על הנקודה הראשונה. כן, סבבה. מבחינת הרכב קבוצה אנחנו בסדר. אם האחים שימדה טובים... נקווה שקארטמן לא יותר מדי טוב. נוי. ואי, למה? למה ככה? לא, כי מגפאי. או דדה. אה, הנה. מינינינגה. מינינינגה. אה, זה מינינינג'ה, כן. מינינינג'ה, כן. מזל שלא אמרת משהו אחר שמתחיל ב-N. מה? אוקיי. לא, לא, משהו שנשמע דומה וגם מתחרז קצת. אה, אוקיי, הבנתי. מינינינגה, כן. אה, קארט. תודה על ההילים. You're welcome. תמות ריינר. מת ריינר. יש לנו משהו לעשות בנוגע לפרה שלהם? אה, כן, יש לנו הנזו. הוא יכול להוריד את זה. ריפר מת. מה אנחנו רוצים? טלפורמטר או... שילד? לדעתי שילד. זהרו, טרייסר בן סביב. אוי. אוקיי, הם באים מהחדר. מהחדר הכנות. לא, לא, למה רצתי אחורה? אהבתי יפה. יש לי פה זריה תאונה עם ה... וואה. אנזו מטומטם, אולי תשים לב אליה. יום, אם יגיד, I need healing one more time, I swear to God. שמע, הוא רמה 14, כהנזו, אני לא מצפה באמת שיהיה לו יותר מאחוז אחד של hit percentage. הכל בסדר, הכל בסדר, אני אהיה עליי, אני מגן. מת. מתה עוד... נגמרתי. אוקיי, זריה שלהם מתה. כן, ואז היא החזירה את כולם. לא, לא, המרזי שלהם החזירה לפני שהרגתי את ה... אוקיי. זריה. קדימה, גנג'י, תעשה את האול שלך, יא זבל. תהרוג אותם. תעשה משהו מועיל פעם בחיים שלך. וואי, איזה מזל! לא, ריפר, לא. מה, הוא משוויץ שיש לו אולט כאילו? מה הוא חוזר שם על השורה הזאת שלו? אה,
אתם הולכים לקח לו את הנקודה נראה לי. שלא. Oh shit. רודוק מת. פארה צריך איכשהו להוריד אותה. רגע. פארה שלהם. וישתוק! עזרתי. נכון, רגע, אני איתך. דברו אגב. מי זה סמיה? שמעת? שמעת. סמיה זה עודה. לא. מתי התחלתם לקרוא לי קאצ'קול? מתי זה קרה? זה ממש ישן. כן, זה מהרגע שאת בערוץ הזה שיר שם לך את השם הזה. אוקיי. רגע, זה אודליה שאני מכיר או אודליה? לא, לא, לא. לא יחיאל, לייבוביץ'. לא כזה האמת, אבל בסדר. איזה בן זונה, רגע, זה לא מתחבר לי לשרתים. שוט ספיירד. למה אתה לא מתחבר לי? אני איך לערוך את זה החוצה. אוקיי. יהיה בסדר, עוד פלבז, יהיה בסדר. אוקיי, הבנתי. יש לי אפדייט, אז ככה. אף אחד לא מסתכל על זה גם כך. כן, וכולנו לא מסכימים איתך, אז בכלל זה הכי חשוב. האי שלוש הקודם בטח יהיה איזה 90% וונדר וומן וגברים שמחופשים לוונדר וומן. אין כל כך הרבה אין כל כך הרבה קוספלייז ב-E3. זה יחסית משהו שאין יותר מדי. וואלה. טוב, אז הכנס קומיקס אנימה סמטינג הקרוב שיהיה... אנימה אקספו זה הקרוב. אז כולו יהיה וונדר וומן כנראה. כן, יהיו הרבה. אנימה אקספו הוא... הוא גם כנס גדול. זה הכנס כאילו אנימה הכי גדול שיש בארצות הברית. So that's gonna be fun. כמה מבקרים יש כל יום? 10,000? 15,000? בכל הכנס יחד יש, אני חושבת. אחרי שהגיעו לשנה שעברה לאיזה... 200,000? זה כנס של 4 ימים. אני אסתכל, אתה יודע מה? אני אסתכל רגע. בוא נראה בדיוק כמה הגיעו להם שנה שעברה. תן לי ויקיפדיה. כמה מבקרים הגיעו שנה שעברה? שנה שעברה היה, סליחה, 100,420. מבקרים אינדיבידואליים, כאילו. עוד איזה קיל. אוי, זה כנראה מת לה מחשב משהו. אז כן, אז אנימה אקספו זה בהחלט אחד הכנסים הכי גדולים שיש. אז כן. It's fun, אבל זה חם וצפוף תמיד. כמו כל כנס אנימה ו... יש לי בעיה. כן, אבל זה אפילו יותר. או, יש לנו סומברה על הגג פה. כן. There is a problem. מה קרה? משיא המסך, רגע. עוד פעם! זה פעם ראשונה היום, שקט, רגע, אני אסתדר, הנה, רגע, יאללה, נסתדר. מוני. הלו, הוריס עדיין, הוריס עדיין. אוף, אני לא אוהבת לשחק על המחשב הזה, אני לא רגילה למחשב הזה בשיט. בבקשה, אל תעשה ניד הילינג, אני שונאת את זה, אבל תאמין לי שאני רואה אותך. אוקיי. אשתדל. זאת אומרת שזה אחת... פשוט ממש שונאת את זה, ו... כן. קשה לעשות את זה גם קצת, זה הרגל כזה של לחיצה כשאני במצב קריטי ואני לא רואה את ההילר. אני...
אני מבינה, אבל תאמין לי שאני רואה אותך, ואם אני יכולה להגיע אליך, אני מגיע. סולג'ר מאחורינו גם. רודוג? רודוג? לא. או, יא, אני גונדה. או שלא. וואו, אוקיי, רק את הרודוג, איזה כיף. פרה מעלינו, חבר'ה, פעמים מאחורינו מעלינו כזה, וזה רע. טוב, ההנזו שלנו והטרייסר יכולים... אולי גם הסולג'ר. יש לנו הרבה. אני לא רואה אותה, what the fuck. אוי, לא. זה מצחיק שקוראים לו חרום כי רודוג גם אוכל הרבה. כי חרום אוכל זיכרון? אוקיי. פרה טוב. יש ג'אנקרט מאחורינו? מת. פרה עדיין. טוב. איפה הציפור? היא ביחד עם מרסי ורודוג. יש לה פוקט מרסי אז. מה, רק אחד מת? נו, אין לי סיבה לעשות רז, מה זה השטויות האלה? רודוג מת? כן, גם מרסי. הסולג'ר שלהם קצת... עוד חזרה. איפה הסולג'ר שלהם? עדיין למעלה? לא, מצד שמאל. הנה הוא. רגע, אני הולך לנסות להוריד אותו. אתה רחוק לי, תדע שאני לא יכול להגיע לך להגיד כרגע. תארי מאחורייך, תארי מאחורייך. ראיתי. מת. אוי, עוד כן, שני אדובי ולא, זה לא חכם. אלא אם כן יש לך מאנסטר פיסי או משהו. מרסי, מטה. פרה על הגג, מצד שמאל. אוריסה, מעלינו. בואו בבקשה לפיילוד אם אתם יכולים. כן. תראה את ההול. היי, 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 כמעט הספקתי לנטרל את זה. כמעט. אני כמעט הספקתי לברוח מזה. נסו לנטרל את המרסים יותר פעם באה. אני חושב שפוצצנו את ה... כאילו, פוצצנו באותו הזמן, ממש על אותו הפריים, את האלה שלנו. תארו פרה. איפה פרה? נצאו, בואו לפיילוד, חבר'ה, בואו לפיילוד. אפשר שיהיו רק שלושה עליה, והשאר יסתובבו וינטרלו איומים. היה, אנחנו על הפיילוד, אתה חשוב. תארו מימין יש לכם... רמט ריפר. כן, סבב. פרה פה בחדר. היא עליי. היא צעדה אותי קצת. היי, פאקינג שיט. שיט. פרה די, פרה. הורדתי אותה. יאללה, שלנו? מה אתם אומרים? חכו. בואו ריקו. רגע, אני אשמח אם... מה אתה אומר? תראה את הדרקון לכיוון העגלה ואני אסתיר מאחוריו את הגלגל שלי. אוהי. אומי גאד! כן, סורי, זה היה רז קצת באזור מצוקן, אבל... אני אחזור ויעשה זאת. רודוג, לך מכאן. רודוג, פליז. רודוג, פליז. את רואה את הדרקון? כן, שנייה. אני יופי, רואה את הפרה. יופי, אני עוד שנייה שוב ברז. אוקיי, תודה. לא, ממש לא בת זונה.
אני עוד רגע ברז. רק תן לי רז. Too late. נייס. יאללה, כאן צוק, צוק, צוק. אה, יאה, יאה. טוב, רודוג. רודוג מסתתר מצד ימין שם. רודוג עוד שנייה, מת, מת. מיסטר דף עשה כאן עבודה. יאללה, יאללה, קיבלנו. קים קים! נייס. ג'י ג'י. נייס. יאללה, פלאו, זה גם שלי. של מיסטר דף. משהו עשה עכשיו בסוף, שהוא הוריד להם כמעט את כל הקבוצה. כן, כן. ספון קיל פשוט. שלא יהיה יותר טוב. אני לצערי לא הולך להיות כאן בכלל בסופש, אז אני כזה, פתאום ראיתי את ההכרזה, אני כזה, לא, אבל אני לא פה בסופש. וואו, שלוש שלהם מסולים. מה שכן מצחיק, החבר'ה שהתקינו לנו את כל הבניין וזה, וגם חבר'ה מהחברה, נורא התלהבו מהמסך העצום שפתאום יש לנו על הקיר, אז הם כזה אמרו, היי, בואו נתקין לכם יס בחדר נוק. אומייגאד. אז המנהל אמר כזה, לא, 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 לא. ואי אפשר ש... כאילו מלא ירצו לחבר יוטיוב או משהו בסדר, אבל יס הוא כבר לא מסכים. הגיוני, אבל מצד שני יש לנו גם נטפליקס, אז זה לא שבאמת... יש לכם נטפליקס, אוקיי. כאילו לי יש חשבון נטפליקס, אז אני יכול לחבר אותו פשוט ולשים. כן, זהו. זה לא כזה משנה אם יהיה יס או לא יהיה יס, אבל... יש פה פרייסר, חבר'ה, יש פה פרייסר. יש גם סולג'ר בא מלמעלה. אוי לא. מי מהם הטוב? רייסר או הרודוק או ה... אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. סלייד פור דאט. זין, זין עליך, איתאו. היום אני, המחשב הזה הוא לא המחשב הרגיל שלי. פרונט ריקונוסנס, זה קצת מעצבן. צריך להוריד אותו. רענן, בוא למנהרה, בוא למנהרה. אני לא כל כך יכול. אומר אנחנו... מישהו צריך לכתוב לו שאנחנו בזה. היי סקיל, רענן. תודה. רגע, בוא נוריד את זה. גנג'ו, איפה שם. אומר לא, לא מבין למה אנחנו לא... שנייה. אנחנו נלחמים, הוא אומר. כאילו שהוא לא עושה לנו ספקטייטינג. זהו, אני לא יודעת מה... או, יש להם ריין עכשיו, אני רואה. הלך לי גבוה מדי. הסולג'ר נתפס במלכודת שלי בית... לא משנה. יש מישהו מעלינו, יש טרייסר מעלינו. תביא עליי ואני אהיה לי. פאק! אוי שיט, גנג'י? הגנג'י גון ג'אדג'. הגנג'י גון ג'אדג'. טרייסר? כן, טרייסר זה מכה. שיט, סולג'ר ראה אותי, אוי לא. או מיי גאד. גנג' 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 ממש כאן לידי. אני לא רואה אותך אחרת, הייתי מרפא אותך, אבל אני מסתכל על זה. הוא מאחור, הוא בספון שלנו, תצאו החוצה. אה איפה הוא? תודה איפה כולם תמוד. טוב, פי תפסתי שניים, קטע. אוקיי, עכשיו שהדרסר תתפסת במקודת אם היא מספיק טיפשה.
גנג'י ברח. גנג'י טופל, אני מבינה, נכון? לא, הוא ברח מאחורה. זה היה אחלה מזבוז. פאק! אאו. אה, מן, 12 קיל סטריק נהרס לי. כן, לי 7. או פאק, אתם בוכים אתים, אוקיי. כן, אני חושב. החזקנו אותם כל כך טוב. לא נורא, לא נורא. שלחתי לעומר הזמנה בינתיים. אם נצליח עכשיו להחזיק אותם גם בצ'וק פוינט... לא, אבל לא נצליח, הספוט שלהם קרוב מדי. גנג'י משמאל, גנג'י משמאל למעלה. איפה? היינו. אלבז עליו. היה עליו. לא, ברכם מלא שנייה. אוץ', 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 אוץ'. הלך הגנג'י. כולם עליי, אוו. פרוטקט והילר, פרוטקט והילר. אני אומר, שומע אותנו? כן. היוש. אגב, רענן, בנוגע לפינג, הפינג שלי כרגע הוא 158, שזה סבבה לצד השני של העולם. כן. זה לא אלף. זה לא אלף. נו. לא, זה לא אלף כשהיא נמצאת במרחק של חצי שעה נסיעה. כן. לא, לא, לא. לא, זה היה פינק של שחר. האינטרנט שלי ממש לא. אנחנו צריכים דרקון על העגלה כדי... אוי שיט, אני לבד, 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 אני לבד. רודוג עליי, חבר'ה, חבר'ה, הצילו, הצילו, אני לבד נגד רודוג. אני מנסה להציל את כולם כאן, אבל אני... אני בפנים, הוא רדף אחריי פנימה. אוי, יש את גנג'י. גנג'י! אוקיי, עשיתי לו אולטימט שאטו, אני מנה. אוקיי, ירד הסולג'ר. אימאלה, אימאלה, אימאלה! הרודוג בזבז עליי אולטי. נייס. אבל הוא ממש נמוך. כאילו, כמעט הרגתי אותו. טוב, let's group up. הם כרגע יש שם מישהו שמתקרב אלינו על העגלה, או שהם גם עושים ריגול? רודוג טרייסר ו... רודוג ממש כאן. רודוג בפנים. בגלל שהוא מיי. כן, הוא בפנים. לא, לא, למה בפנים, חבר'ה? תקשיבו, כן, let's group, כי... כאילו... אני לא יכולה להתקרב. אוקיי, ירדה מיי. אבל הרודוג שלהם בחיים... חבר'ה, חייבים לעשות group up. איזה... ירד הסולג'ר. הגלה שלהם גרובה מדי. שי, טוב, עכשיו אנחנו צריכים לעשות גרובה פשוט. אני מתה. אפשר גם. אוקיי, אז בואו בבקשה נעשה את זה. עוד לא. כאילו, יש להם... אין להם יותר מדי סקווישיז, אני לא יודע, כאילו, עם מיסטר דף... כאילו, טוב שהוא קוף עלו. יש להם כמה סקווישים, אבל לא נראה לי מספיק. אני פשוט לא חושבת שריפור הוא ה-DPS הנכון כרגע. אני גם לא חושבת, אבל בסדר. מתה. וואו, אפילו... טוב, I'm gonna ult and switch. אני חייבת protection עליי, אני לא מצליחה לעשות כלום. אני לא מצליחה להגיע אליכם בכלל. כן, טוב, אבל נגד ult של סולג'ר אין יותר מדי מה לעשות. לא, לא, לא קשור, בכלליות. אני לא מצליחה להגיע אליכם, לא מצליחה לעזור לכם, כאילו... בתור ההילר שלכם, אני לא מגיעה אליכם, אין לי שום הגנה. תנסי להתחבא מאחורי קופסאות הרבה, או משהו? יא, אבל אתם לא שם. זהו, תהיה לך ראות פחות טובה עלינו, אבל כאילו... לא, אני לא יכולה להגיע לכם ככה בכלל, זה לא משהו זה, אתה יודע. אין לי... אפשר עזרה? מתה. אני בדרך. אני חזרת עם רז, אז כאילו אני תמות. אוי, אני לא מאמין שזה... עזר לי המשחק. כן, אני לא מאמין שהמשכתי לראות עליו אחרי שראיתי שהראשונה חזרה. טרייסר, אני ממש צריכה שתורידו את הטרייסר הזאתי. הם מנסים. ורודות באמית, רודות... פאק, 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 פאק! גם גנג, גנג'י אולד. אוקיי, פלט הגיים. כן, אני חושב שזה קצת רס. לא תססר לי, אוקיי, אני מת. כן, לא, זה רס. אבל ג'י ג'י, זה היה משחק טוב. איזה זין.
דצגים. יאללה, זה קשה. פלייאוף דגים שלי? מה פתאום? וואו, אוקיי. על... מה, מתי זה היה? מתי זה לא היה? חלק מתי זה לא היה. נייס. במה את עובדת כזה ביום יום? בעיקרון אני עובדת על סטים של סרטים לרוב, בתור מחלקת כאילו סט דיזיין או בגדים או תלבושות, קאסטום דיזיין, אבל יש לי גם הרבה דברים של חתונה שאני צריכה עכשיו לטפל בהם, ועוד כל מיני פרויקטים קטנים שאני עושה מהצד, אבל שזה סרט שיש לי שבוע הבא שאני לא חושבת שאני הולכת לעשות. תודה עוד. כן, יותר מדי דברים על הראש, והחיים פה ממש עמוסים. החיים פה זזים ממש בצורה שונה. נגיד היום בערב, בצורה רנדמלית, אני הולכת למסיבת השקה של הפרימיירה של בלק באטלר, של, של החברה פאנימיישן, וזה מסיבה של... קיבלתי כרטיסי VIP חינם, וזה open bar, and it's on a fucking boat. Nice. My god, what the fuck? I don't know, my life. את שם כדי להיות בקוספליי, או... לא, לא, אני שמה כי אתמול הייתי עם חברים, והם אמרו לי, אני יכולה להשיג לך כרטיס, אני כזה, open bar, please do. בדיוק באותה צורה קיבלתי כרטיסים ל-E3, אמרתי, היי, אני יכולה, הנה, אוקיי, קחי כרטיס. אוקיי, אחלה. כאילו, לא יודעת, החיים פה מוזרים. בינגון פיטסבורג. מה יש בפיטסבורג? ספציפית. כן, מה יש בפיטסבורג? אין שם כלום. כאילו, זה קרוב לניו יורק, אבל חוץ מזה... I don't know. Disney is developing. Oh, cool. Developing כאילו של... באיזה position שם. Programming and shit. Oh, cool, מגניב. לא תשאיר את זה בפיטסבורג. אז זהו, אז אני, המטרה שלי זה לעבוד בחברת תפאורה, פרופס. אתמול הכרתי מישהי שעושה, כאילו, she's a professional prop maker for Universal Studios, כאילו לפארקים שלהם והכל. ואני כזה, וואי, זה בדיוק מה שאני רוצה כאילו לעשות. אז זה הכיוון. שיהיה בהצלחה. זה מה שאני עושה, תודה. כן, או, רואו דוג בנקודה, רואו דוג בנקודה, אוו. זה גם הגויש וסמך המטרה המרכזית של רודוג, אז בכלל. של, כן, ממש. רנן, כמו שאורן נוהגת להגיד, רודוג מזה פעם החדר. מה רודוג? אגב, עודה, במקום ללכת, שנייה רגע, עודה, במקום ללכת לעשות לעצמך היל, תני לי לעשות החיל, כי זה ממש ממלא לי את האולט. אז אלא אם כן אני מתה, אז אני אשמח שתבואי אליי פעם הבאה. קוליש. אחלה, כן, מה אמרת על אורן? פעם ישנה כששחקתי אוברווטש, והיה איזה פעם אחת שרודוג בהוליווד בא שלוש פעמים מהחדר וכולם התעלו ממנו והרג אותי פעם אחרי פעם, כי אף אחד לא שם עליו, והייתי צריך להגיע לנקודה בסופו של דבר. פשוט אמרתי, רודוג בא מהחדר, רודוג בא מהחדר, רודוג בא מהחדר, ואורן התחילה להתעצבן מזה ממש. לוסיו בנקודה. מה הם לא מבינים? שרודוג בא מהפאקינג חדר! שאלה מדהימה. עומר. אין לי קפיצה. אני רק יכול לעשות ככה. רודוג מת. בסדר. אני באתי לעשות לך הילוש. אוי, סורי עודה. He has a insight. או וואו, תודה מי. עזרה לי כרגע. כן. היא פשוט עזרה לי. אוי לא. או נו, או נו, או נו. נו, אני... אוי, פעם הצלחתי לצאת מהבוז'י שם, אבל... תודה. וואי, אני לא מאמין שהם לא הרגו אותי. היי, אני פרוזן, תרגו את הטרייט המרסי, נסו להוריד להם את המרסי. תחזיקו זמן, אני מגיע, אני שולח את האול שלי לכם. פאק, אני שולח את האול.
Do it. נראה לי ישמידו אותו. אני איכשהו עדיין פה. נייס. אני לא יודע איך. אבל אני איכשהו עדיין פה. לא, מעולה. מעולה. כל הכבוד. שם עדתי. תגרפו. הם שישה שם ואנחנו לא. היי, טוב, אז רגע. ריגרופ. אני למעלה כאן מחכה, כי אם אני ארד הם יראו אותי. אז חכו. ליאם, אחורה. אני מנסה. עכשיו, אני בא ויש לי עוד גם. תגידו לי שאתם נכנסים כדי שאני אדע... מי כאילו, תקשיבו, מי ממש עוזרת לנו. היא חסמה לי אולט של סולג'ר, היא חסמה לי. היא עכשיו חסמה את ליליאן. ממש עוזרת לנו. ומצד שני יש לה נשק זהב. ווירד. למרון יש שני נשקי זהב, משמע נשק זהב לא אומר הרבה. נייס. אבל היא הצילה את הסולג'ר. דיבה מצד ימין. תשמע, רענה, נשק זהב אומר שחברים שלך מעדיפים לשחק קומפטטיב מאשר קווינג פליי, בגדול. פאק! העניין הוא שאנשים, נגיד, בגלל שלוקח הרבה זמן להשיג נשק זהב, אנשים לרוב לוקחים את זה לדמות שהם הכי טובים איתה, כדי שהם יוכלו להשוויץ. נגיד, בוא נגיד ככה, אני לא אקח נשק זהב למקרי, גם אם לא משנה כמה הרבולבר שלו מגניב כשהוא מוזהב. בואי נכנס עוד. מקרי! כן. היי, די. בוא ניכנס, יש לי רז. תרזזי אותי! דרגל. שט, חסמו לי את ה... פאק, אני כל כך קרובה לצאת! אומייגאד, יצאתי מזה. אומייגאד, למה הם... אתם יודעים להחליף לאוריסה או ריינארד או משהו. אבל תיכנסו, מה אתם עומדים בחוץ? אנחנו צריכים אתכם. אוקיי, אפשר ש... זה הסיבה שלא תתחקו את זה, אימא להם. עומר ייכנסו עם האולפים שלהם. יאללה. פאק. אומייגאד, I'm alive. היה עם האולט שלי זה שמי בועטת אותי. איה, דיבה. רודוג מת. דיבה הרגע אותי. רובה מתו, דיבה ומי, ואני צריך היל דחוף. אני מתה. אלא אם כן, כן, תעשו את זה. דיבה מתה. יופי, חבר'ה, כל הכבוד. מי מתה. אני בדרך ואני אמרז עוד שנייה. תישארו שלושה לנקודה. שלנו. יס. לקחנו. ג'י. נייס. רגע, בעצם לא נגמר המשחק. הולה סיניורס. מה זה? מייק. מי זה? זה מייק. רגע, זה מייק? וואו, אומייגאד, למה כולם מתקרפים? לא, אני לא... מה זה המסיבה הזאת? למה אתה פתאום הופעת את ג'ינג'י? זה התור שלי. שוט אפ. לא, אל... זה לא להצטרף אנשים שלא משחקים, זה ממש מפריע. שנייה, אני יוצא. סורי, זה פשוט ממש מפריע. זה ממש מפריע. עומר, הוא לא מחבב אותך, אני חושב שהגיע הזמן... סאטל דיס וונס אנד פור אול. זה עומר. סטול עכשיו לפיידי 2, זה יעשה לי הרבה לאגים? אל תשחק את זה. עומר, אור. כן, אל תשחק. אור, אודם אוסרת לך לב. אתה יודע למה עשו אותו עכשיו בחינם? כי המשחק קצת מדשדש, ומצד שני יש להם, אני מאמין, עשרות... הם מוצאים משחק חדש עכשיו. משחק מדשדש כבר שנה וחצי. כאילו, מאז. עכשיו היה להם שנה. שוב, הם עכשיו. חבר'ה, אתם לא מותקנים, הם מוצאים כבר משחק חדש. כן, העניין הוא שבעיקרון פיידי 2 מתבסס על העובדה שיש לו עשרות DLCים. הם בטח יכריזו עליו ב-E3, ואומייגאד, איזה יופי, אני אהיה ב-E3. אז תמסרי להם בשמי יריקה בפרצוף, בסדר? כאילו, מה שהרס את זה... למפתחים של פיידי 2. מה שהרס את זה זה ה-Pay the Player Romance עם הסקינים שיש להם כאילו סטטים. גם ה-Pay to... את זה... טוב, רגע, חבר'ה, המשחק נהרס עוד כל כך הרבה לפני. אנחנו חייבים להתרגז במשחק. די, שקט. אתם מקום? כן, זה מפריע ממש. כאילו... סורי, בואו... מי שלא משחק שיצא, אני אוהבת אתכם והכל, אבל... מייק, בואו, אורן, בואו. כאילו, אני אוהבת אתכם והכל, אבל סורי. תנק יו. ריפר שלהם קצת ממש מעצבן. כן, הוא כאן עלינו, וזה לא כיף. יש לי אולט. אני שונא את הרודו בזה. הדיבה שלהם קצת... אאו, יא בן זונה. אוקיי, הרגתי להם את ה...
רודוג, רודוג מת, רודוג מת, יס. איזו התנה, חבר'ה. זה אני, זה הייתי פאקינג אטאק מרסי. ריפר, ריפר מאחורינו. ריפר מת. נייס, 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 נייס. שלנו? שלנו. יופי, יופי, גאי. לא, רודוג לא. לוסיו? איפה הוא? הוא היה בצד ימין. היה רודוג נראה לי מנסה להגיע מצד שמאל. לא, הוא ממש ממול, על מה אתם מדברים? לא, לא, כי הוא הלך לחדר קמרית. אבל למה כולכם הולכים מהנקודה? למה אתם כאילו פשוט מתרחקים? בשביל מה? זה סתם מתפזרים. כי רציתי אולי לשים על קודד או משהו, להוריד אותו. אין לנו סיבה להתפזר, באמת. אנחנו יודעים לאן הם מגיעים. רגע שנייה, מי יש להם? תכלס אין לנו סיבה, אין להם כאלה של ספלאשים. אנחנו יכולים כן, כאילו בואו נשאר בנקודה ונחזיק את זה, אחרת אנחנו נמות ממש מהר. כן. בדיוק כמו שקורה עכשיו. בעיקרון האויב ספלאשינג היחיד שיש לנו זה אם ריפר מצליח להתגנב לתוך... בדיוק, ולעזור לזה. יפ! ומטתי. מבינים? זה מה שקורה שאנחנו לא בנקודה. וואו, טוב, חבר'ה. הרגתי להם את האולט, אבל איחרתי קצת בשנייה את הניאטה שלהם. תפיל אותך, הגלגל שלך הורג אותם במכם. כן, אבל היה, זה נהיית... קצת הקדמתי, ואז נהיית הפילט הזה שלו. והקדמתי את השפירה של הגלגל. הזה שלו לא נוגד את הגלגל שלך. הגלגל שלך מוריד 500... הגלגל שלך מוריד 500 HP. כולם מתים מהגלגל שלך במכה. וואלה, לא יודע. אז אולי סתם הם הספיקו להתרחק. אבל הורדתי, כאילו, כל מה שהורדתי זה היה האולט של אוריסה. איי, זה נכנס לי לו. שזה גם, זה לא רע להוריד את האולט של אוריסה, אבל... לוסי הבא מאחוריך. שנייה, הם עכשיו עם הפולט של רודוג, אז תרחקו מהנקודה לרגע. בואו נתרגרפ ו... שייתן לנו זמן. אנחנו לא יכולים. אנחנו לא יכולים. טוב, לוסיו מת. דיווה מתאבדת. פאק. אאו. רודוג וזה יפתי הצדה. תודה. תורידו את הרודוג, רודוג, רודוג, זה ממש חשוב. רודוג מת. ויופי. איפה ריפר פה בפינה, ריפר פה בפינה, והוא עוד שנייה יעשה לכם אולט. הוא גם עוד שנייה מת, הוא גם עוד שנייה מת. יש לו עוד פעם אולט נראה לך? כן, אבל הוא עוד שנייה מת, הוא ממש עוד רגע. כן. אמרתי לכם. כן, אבל... שיט, המיני דיווה הוריד אותי בזמן שהסתתרתי. מה? מי תל הנקודה? איך? זה הריפר, הריפר. כאילו... אני הייתי על הנקודה, ואז מיני דיווה... הייתי על הנקודה! גם אני הייתי על הנקודה. מה הסיכוי שהיית ממש בפינה? לא. מוזר. בירו. בוא נראה אם אני אצליח לקלוע. מה אתם אומרים, מצליח או לא מצליח? לא מצליח, כי הדיבה... הדיבה! הפריע לי. רודוג יכול לעשות פרנצ'ות בריין. טוב, עוד משחק אחד ואז אני צריכה לזוז. כאילו, אני אסיים את זה ואז אני זזה. האמת, בקצב הזה יש סיכוי שבאמת נמשיך לשחק עד 3 בבוקר אם כל הזמן ייכנסו אנשים חדשים. או המונת. למרות שאני צריך... נכון, יום חמישי היום, אתם יכולים, אחר סופש. לא שזה לא אומר... אני עושה את זה, כן זהו, אני עושה את זה גם כשלא... מלא באים משמאל. לא, רודוק, רודוק בתוך הבית. דיבו? אאו, פאק, סורי, לא הספקתי להגיע. עכבר יצא לי מה... היי, ריפר, ריפר, ריפר על הנקודה. ריפר. רגע, בוא נראה אם נצליח לעשות משהו מועיל. תודה רבה. טוב, הריפר הרג אותי בזמן שהייתי בזמן אולט, אבל הוא לא ביטל לי את האולט, אז זה מיסטייק שלו. תכלס, הבופ של... הבופ של ג'אנקרד זה הבופ הכי טוב. הבופ של ג'אנקרד. כולם הולכים לבוא מהחדר, חוץ מאוריצה. כן. לא, הם באים מאחורה, מאחורה, תצטרו בוחו. הריפר שלהם רוצה להגיע מהם. הם באים מאחוריכם, הם באים מאחוריכם. שנייה. אאו, פאק, פאק, אוריסה. אה, פאק, פאק.
עקפו אותנו לגמרי. כן. שימו לב, לריפר שלהם יש אולט. ברור שיש לה אולט. לי עוד מעט ירז. אוקיי, קנצו, קנצו, קנצו. לא, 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 לא. אוקיי, רודוג מת. לא, לא מת, רודוג. שיט, שיט, שיט. מיני דיבה. אוי, פאט. לא, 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 דחפתו אותו עליי מלא. מת הרודוג. נייס, ואני גוסס, אז... רגע, בוא נרחיק מכאן את הבנקר. לא, כולם נפלו. הצלחתי להינצל. כן, אתה מיוחד הזה, אבל עוד הריידי ממש... רק הוקי יציל ללוסי את החיים. אבל הרגת, יופי, הרגת את הריפר, זה טוב. God damn it. וואו, איך לא נפלתי. פשוט הולך מאחורי רודוג והוא לא שם לב אליי. הולי שיט, הולי שיט, הולי שיט, הולי שיט, רודוג מצים. אימאלה, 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 אימאלה. טוב, אורי סמטה. לא, נו! אתם חייבים להתרכז על המרסי. אני מנסה להתרכז על... לחסול כמה שאני יכול, אבל זה לא קל. כי המגן של אוריסה, המגן של אוריסה! אה, ביי ריפר! תודה. ריפר is dead. כמעט הרגתי גם את אוריסה, אבל המגן שלה. המרסי שלהם, המרסי שלהם! מרסי! תמותי! הרגתי את המרסי, הרגתי את המרסי באגרוף. היי רודוג! יופי, בטוח שיש לה. על האוריסה מתה. נייס, נייס, נייס. נייס, פג'י. יפה מאוד. וואי, זה היה אינטנסיבי מה שלח כאן? זה מעניין. מתי הספקת? הוא עושה בופ! אוקיי. זה היה פספוס? חכה. אוי, אוי, הייתי עם זה, זה היה בסוף! נייס. זה היה ממש בסוף. 28,000. וואו. נייס. יאללה, אני יוצאת, אני עובדת, ואולי אני אצטרף אליכם אחר כך, אם עדיין תהיו כאן. כאילו שאנחנו פה עד הבוקר. תקשיבי, אצלי כאילו שתיים בצהריים עכשיו, אז מבחינתי כאילו. אתם תהיו, אני מאמינה. יאללה, ביי. יאללה, עוד משחק אחד ואני עולה רמה? היה פה אור ועוד מישהו, לא? הם הלכו. אבל הם משחקים סיץ' ביחד, אז לא נראה לי שזה רלוונטי. נראה לי גם בסיבוב אחרי הסיבוב הזה אני אלך, אני... בוגד. כמה שעות אנחנו כבר משחקים אל באז? לא יודע, משמונה כזה? שקראתי לה, כן, שמונה. הגיוני שמונה כזה. 3:40, כן. רגע, רק טמפל אוף אנוביס. אתה רוצה... טוב. רגע, למה לקחתי בטקסימטר? מה אני עושה? כן, אני טעיתי. ריינארד. תוכנית פעולה. אני עומד חוסם את הכניסה לחדר בצמאל. עודד, גנג'י זה רילי בן אידיאל. יש איתנו ג'אטסקי, אנחנו אוטומטית מנצחים. אני לא רוצה להפחיד אותך או משהו, אבל הפיגר דיבה שלי התחילה לאחרונה ליפול הרבה על הפנים שלו, יכול להיות שזה מזל רע. הפיגר דיבה שלי נפל ויצאה לו, אחת מהרגליים התפרקו לו. אז אני עכשיו לא יכול גולל. יאללה. למרות שנראה לי שאני אוכל להדביק אותה. אתה רוצה... אם אתה רואה אותי מתישהו, תגיד לי, יש לי דבק מודלים וזה בדיוק לדברים האלה. ייי. אני חושב אותי פשוט לשים שם דבק מגע, כי זה לא משהו שזז. אבל הדבק מודלים מאחה את החלק שנשבר יחד עם החלק שזה אמור להיות מחובר אליו וזה הופך אותם לחלק אחד. סבבה. אני אגיד לך כשתבוא לקחת ממני את האכבר או משהו. לא הבנתי על מה עוד אמרה אומייגאד, אבל בסדר. אתה לא צריך לדעת, you don't need to know. אוקיי. אוקיי, רגע, אל תרוסו סתם, אוקיי, כנסו לחדר. גו. הילינג.
אוקיי. גו גו גו. What is this? רגע, לוסיו, מרסי, מישהו צריך להרוג את כולם. פאק. פרה עליי, פרה עליי. לוסיו מאחורה. מישהו יכול לראות בטורת שלהם או משהו? איפה הטורת? על המדרגות. אוקיי. ירד. ג'סטיס. וואו, איך היא הספיקה לדון טוב? וואי, זה היה ממש מהר. כן. אבל הירוס נבר די, אז there is bad. אמרתי, יש לי רז. הרגו את הפרה, אני מתחבא עד אז. אני... אוקיי, אני לא כי ברק ממש היה צריך הילינג. הפרה דקה מלמות, כאילו... כן, אבל אני לא רואה אותה. כן, אני לא רואה אותה. ואני אין יותר מדי שאני יכול לעשות, בנוגע אליה. יש עליה, יש לה פוקט מרסי. יש עליה פוקט מרסי, כן. ספר מסיע. מקרי. אני הייתי רוצה לעשות דאש כדי להרוג מישהו מהם, אבל לא יכול. פייר את וויל. נייס. אחלה שוק וייב. היט וייב, whatever. למה אני לא מצליח לרפא אותך? אתה לא סגול. אוקיי. אתה אילו, פליז. אוקיי. מה? לא, אני דרגה לס... יואו, אני לא מאמין. למה לא עשיתי דאש עליה? תום אני. אוי גאד. רגע לסיים את העבודה. היא הייתה באיזה 19... אוקיי, הנה היא מתה, תודה רבה, קוס. ניק. היה לי רז. מה שכן, לכולנו יש אולטים, אז that's nice, I suppose. יורדים שם? תשרדו, אני בא. אל תמותו. יש עליי פאקינג זריה. אצל אותך אני מת. כן. אני חוסם, תכנסו. תוריד את האור שלה. אני רוצה, אבל יש מגן. אין אולט, אין מגן. פאק, מולטן קור! פאק! אוריס המטה. מי זה טרמינוס? אמרתי, אנחנו בבוסטור. אני אשלח לך תכף קישור. אוקיי. או, וואו, ברק! נייס. ברק! דאם. טוב, אז מה, נכנסים לנקודה השנייה מהצד? זה הלך הרבה יותר טוב ממה שחשבתי שזה אלה. כן, הוא לשתיק. לא. אח שהייתי התחמתה. אוי לא, אוי לא. וואי, הייתי רחוק קיירי, ימי להרוג אותה. סומון. אתה בורח לי מדי, אין שם. סורי. טוב, סיין. או שיט, הוא תפס לי מה. לך מכאן. והוא לא. מולטן קור. אוקיי. והפרה שלהם כאן עוד פעם. כן, הפרה שברה אותי. פאקינג. די, אפשר די פרה. כן, אני כל הזמן כמעט הורג את הפרה הזאת, ואז המרסי מצילה לה את הפחד. שיט, הנה. זה כאילו שהשחקן של הפרה מפצה על משהו שהוא כזה טוב. כמו שהוא פשוט יודע מתי לשים את האולטים שלו. אני לא יודע, הוא שרד ממש מלא זמן באוויר בנקודה הראשונה, וגם... אבל הוא הרג אותי פעם אחת וזה היה מהותי, אז כאילו אני לא יודע כמה הוא עושה את העבודה שלו כמו שצריך. לא יודע, הוא הפגיז והיה באוויר מלא זמן. שנייה רגע, אנחנו מרוג רפים בנקודה. לא, אוקיי, אתה בצד שמאל והם בצד ימין. לא, סבבה, אני אעשה להם סופרייז דאש, אבל... זה, אבל אם מישהו יתפוס אותך שם במערה זיכרונך לברכה, אז תחכה רגע ותן לי לבוא. אוקיי. אוקיי, יש לי אולט. עודה, תזרקי הילינג, פליז. אל תפיל את האולט על הריינר, רק. לא, ברור שלא. אין סיבה. תנסו לנקודה. באים. יש לי רז, אז אני מתחבא במערה. זה, הרגתי אותה, אמנם היא שברה אותי, אבל הרגתי אותה. אה, הבן, אבדי, יש לי. פשוט.
זה היה רומן. אוי, שיט. או, איכשהו זה לא פגע בי, אבל ריינרד עליי לבד, אז... מה? אתה בסדר? או ש... זה סימון על מדרה, סורי, לא יודע את השם. לחצתי שיפט, וזה פשוט קפץ, אבל אז קפץ אחור. טוב. מה? למה? בגלל זה עמדתי. וואי, היה ממש נחמד עם למרסי, היה בסקיל של לעוף אל הבן אדם הכי קרוב מאחורה. Thank you. רענן, יש לך בקרוב? אני ב-35%, יוזמה עדיין. אוקיי. מה שכן, נראה לי הפרה שלהם תבוא אלינו מלמעלה עם המרסי שלה. מה שכן, כדאי ש... האמת, יש לנו כאילו, אם נשתף פעולה עם עזריה, אז המקרי והדיבה יכולים חופשי לנקות את הנקודה פעמיים. טוב, תבואו מקדימה, אני מביא את האולט מהצד, סבבה? מה את רוצה ממני? אני יודע, מה את רוצה? אוקיי, צריך להרוג את... אוקיי, ריין מת, בואו ניכנס, אין להם מי שיגן עליהם ממש. אז גם, אז כנסו ברבא. יפה, ניקית את הנקודה. יש להם עוד הפרה למטה. פק פק פק, תראו, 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 אני מגן, אני עוצר את זה, תראו. פק מלאי, היא עשתה היל. פק, פר עליי, פר עליי, פר עליי. פר, כולנו... הלך? הבנתי, כל פעם שלי יש אולט, גם לפר יש אולט, סבבה, הבנתי. טוב, יש לי אולט, יש לארבעה מאיתנו אולטים, בואו ניכנס איתם ביחד. הם הביאו קוף. הביאו קוף, כן. מעולה, מה אני אגיד לך? ולפארה אין אולט, ואין להם ריינארד. מעולה, אז כאילו, זה מעולה מבחינתנו. למה לזזל הם הביאו קוף? זה הבחירה הכי גרועה שהם יכלו לקחת עכשיו. מעולה מבחינתי. אוקיי, אני נכנס, מנסה להוריד אותם עם האולט שלי, ונראה מה יהיה. או שמישהו אחר רוצה להיכנס קודם. אם פארה לא תהרוג אותי. עוד אזרקי, תודה. אני אומר שנגיד, האול של מקרי אני צריך לחפות עליו כשהוא עושה אותו, אז... כן, בדיוק, אני לא חפש עמוד ולעשות אותו. כן. אפשר שנפתיע אותם מהמערה. אני אשים שילד, את תפעילי, כן, תפעילי אול? לא. כן, סבבה, אבל לא עכשיו. אומר נפתיע, כאילו הם לא פאקים יודעים. לא, אבל כאילו אם יהיו אנשים שיעסיקו אותם על הנקודה... אוקיי, פארה ירדה, כנסו, כנסו. לא! רגע, רגע, רגע. את הפארה קודם, את הפארה קודם. איפה היא? אני לא רואה אותה. ירדה מרסי. תזז בעצידה, היא בצד, היא מאחורה. אוי. שברו אותי. טוב. מישהו עבור למערה, שמישהו עבור למערה. ברק. אוקיי. אני אומר שמישהו עבור למערה. אנחנו כל כך קרובים! אוריסה לא מבינה שאני עובד במאחור. ג'י ג'י! מה באמת? אוקיי. נייס! סאבסקרייב. מפתיע. אוקיי, אני עכשיו אצרף את מוטי. דאט פאר הזו. מוטי, שמתי לך בטלגרם. טוב, יאללה, אני זז להיום. שר. יאללה, ביי. ביי. ונפתח הקופסה, בוא נראה עם כמה אכזבה תהיה. יאללה, בוא נראה שלוש אפורים וכחול. שני כחולים, קורנסי סגול. שלוש אפורים וכחול, זה מה שאני קיבלתי. ו-Your Welcome של מרזי. ושני דופליקייט. טוב. אבל היי, באמת עשינו, ניצחנו ב-Overwatch, אז that's nice.